שלום, אני פרופסור ארי גביוס ואני עומד לדבר כרגע על ארבעה צעדים לניהול משברים. למעשה, משבר הקורונה שנחת עלינו עכשיו הוא לא המשבר היחידי שחווינו, חווינו הרבה מאוד משברים בעשרות שנים האחרונות, ומן הסתם אנחנו נראה עוד הרבה מאוד משברים. כל משבר הוא באמת הזדמנות לארגון לבדוק את היכולת שלו להתמודד עם סיטואציות קשות שבעצם מנערות היטב את הסביבה בה אנחנו נמצאים. הכלי בעצם שמיועד לעזור לארגון להתמודד עם סיכונים ומשברים נקרא ניהול סיכונים. עכשיו, ניהול סיכונים זה מתודולוגיה מאוד מאוד ותיקה בת עשרות שנים, שבעצם היא מציעה לארגון מערכת כלים שמאפשרת לארגון עצמו להתארגן ולהתכונן לקראת סיכונים ותקלות שיכולות להיות. תקלות פנימיות שנוצרות בתוך הארגון, אנחנו בדרך כלל יודעים למפות אותם לא רע. הבעיה היא, כשאנחנו נתקלים במשבר חיצוני, פה אנחנו נזרקים לעולם שונה. בדרך כלל המשבר החיצוני הוא משבר מאוד מיוחד, מאוד נדיר, מאוד שונה מכל מה שאנחנו מכירים, ועכשיו אנחנו צריכים לתת לו מענה, ואנחנו לא תמיד מוכנים. אם אנחנו לוקחים לדוגמה את משבר הקורונה שאנחנו חווים כיום, משבר הקורונה נראה באמת משבר שלא חווינו מעולם, ומישהו יכול לבוא להגיד, אוקיי, איך אפשר להתארגן לקראת משבר מהסוג הזה? בעצם לא היה לנו כזה דבר מעולם, אולי גם לא יהיה בעתיד. אבל אם אתם חושבים שבאמת המשבר הקורונה מאוד חריג, אתם תסתכלו קצת בהיסטוריה הלא רחוקה, אפילו ב-40 שנה האחרונות, זוכרים את המשבר של מלחמת המפרץ הראשונה, כשנחתו עלינו טילים מעיראק וכולנו הסתובבנו מרקות אבח? זה גם משבר שמעולם לא ראינו. מלחמת לבנון השנייה ב-2006, נחתו אלפי טילים על העורף, העורף הישראלי, בעיקר בצפון. היה לנו עוד סבבי לחימה שנפלו טילים, ואפילו היה טיל אחד ששיתק למספר ימים את נתב"ג. אני לא מדבר על משברים כלכליים. ואם אתם תבדקו בצורה זהירה, ב-40 שנה האחרונות, היו כל כך הרבה משברים, שפחות או יותר כל 4-5 שנים אנחנו חווים איזשהו משבר. עכשיו, מה קורה כשמגיע משבר? העניין הוא פה שכל אנחנו עוסקים בניהול סיכונים, אנחנו מתכננים לקראת העתיד, לקראת המשבר, אנחנו בעצם נמצאים בסביבה מאוד רגועה של תכנון. ממפים מה יכול לקרות, מה הסיכוי שאירוע כזה או אחר יקרה, איזה נזק יגרם לארגון אם נהיה במצב זה או אחר, הכל טוב ויפה. אבל כשנוחת עלינו המשבר, ואם בכלל זה משבר חיצוני, שהוא לא בשליטתנו, לא התכוננו אליו, הוא מפתיע אותנו, דבר שלא חווינו מעולם. מה קורה אז? אנחנו עוברים מעולם ניהול הסיכונים לניהול משברים, ואז כמובן השאלה, אם הארגון שאנו נמצאים בראשו, בהנהלתו, הוא מוכן לאותו משבר. אז התשובה היא שבדרך כלל לא, או לפחות לא כל כך, מסיבה מאוד פשוטה. כל התכנון שעשינו במסגרת ניהול הסיכונים לא ציפה משבר כמו משבר הקורונה, למשל. אני לא חושב שאף מנהל סיכונים בתכנון שלו לקח בחשבון התפרצות של מגפה. מדינה יכולה לקחת את זה בחשבון, בדרך כלל עסקים לא לוקחים את זה בחשבון, ומה קורה אז? מה עושים אז? מה שמאפיין בדרך כלל משברים, במיוחד משברים חיצוניים, שאין לנו עליהם שליטה, הם פשוט נוחתים לנו ואנחנו צריכים איכשהו להתקיים בתוכם, זה שני דברים מאוד מאוד משמעותיים. הדבר הראשון שמאפיין משבר זה השינוי בתהליך קבלת ההחלטות של כל הגורמים בסביבה. כלומר, גם מקבלי ההחלטות הפנימיים וגם מקבלי ההחלטות החיצוניים, פתאום צריכים להתמודד עם סיטואציה שהם אישית לא חוו אותה מעולם. הם נמצאים במצב של לחץ, לכן הם מקבלים החלטות בצורה שונה. אם יש לנו לקוח שמעוניין לקנות מוצר מאיתנו, מהחברה שלנו, והוא מעדיף בשלב זה לשמור את כספו אצלו, מתוך ניהול הסיכונים הפנימי שלו, זה כמובן ישפיע עלינו. לחילופין יכול להיות שיש לו את הכסף ואת הרצון לקנות, אבל אולי הוא חושש שאנחנו נכנסנו לאיזו סיטואציה מסוימת של סטרס ומצוקה, ואז אולי לא נעמוד בהתחייבויות וכספו ירד לתמיון. מהצד השני, יכול להיות מצב שאתם צריכים קו אשראי, כי אתם נמצאים באיזושהי מצוקה עם החברה שלכם על רקע המשבר, אתם פונים לבנקאי, הוא בעצמו מנהל את הסיכונים הפנימיים שלו בתוך הבנק, ובהחלט יכול להיות שהוא קצת יהיה זהיר לפני שהוא ייתן לכם את האשראי שאתם צריכים, בגלל שהוא חושש שאתם אולי לא תהיו מסוגלים להחזיר את ההלוואה, או שהוא בעצמו צריך לשמור את הכסף אצלו, שוב משיקולים פנימיים שלו של ניהול הסיכון. כך שאנחנו בעצם נזרקים פה לסיטואציה שבה מקבלי ההחלטות הפנימיים והחיצוניים מתנהגים אחרת. כולם במצוקה, כולם בלחץ, לא רק אתם. הנקודה היא פה שהטיפול באמת בקונפליקטים מהסוג הזה, אנחנו דנים בו לעומק במסגרת תוכנית התואר השני בקריה האקדמית אונו, אני מלמד קורס בתורת המשחקים, ואנחנו בהחלט עוסקים לעומק בקונפליקטים בין אנשים, ולכן פה אני לא ארחיב. אני רוצה לדבר לנקודה השנייה שמאפיינת משברים
חיצוניים, במיוחד משברים גדולים. זה נכון גם למשברים פנימיים. מעבר לשינוי בקבלת החלטות שדיברנו, הגורם השני הוא רעש. הרבה מאוד רעש למקבלי ההחלטות. כולם נמצאים בתחושה של משבר, יש הרבה מאוד תקלות, התקלות האלה מציפות את כל המערכת, כולם נמצאים בלחץ וקשה מאוד להפריד בין התפל העיקר, מה חשוב ולא חשוב, במה אנחנו רוצים להתמקד, במה לא, איפה אנחנו צריכים להשקיע את האנרגיה, את משאבי הניהול שלנו. להנהלה הבחירה בארגון, מנכ״ל וסמנכ״לים, יש משאבי ניהול מאוד מסוימים, מאוד מוגבלים. הם משאבי ניהול מתבטאים סופו של דבר בזמן, בפניות. וכמובן, אם הם מוצפים ביותר מדי תקלות ובעיות לטפל בהם, יש סיכוי שהם עלולים לפספס את הדברים החשובים. לכן בעצם, מה המתודולוגיה הכי פשוטה והכי אינטואיטיבית להתמודד עם משבר? אני מציע את ארבעת השלבים הבאים. שלב ראשון, המנכ״ל צריך להקים ועדה או קבוצה של ניהול סיכונים, של ההנהלה הבחירה של הארגון, שיש לה קודם כל את התפקיד הראשון, והוא לזהות את צירי הסיכון הקריטיים. עכשיו, מה זה ציר סיכון קריטי? סיכון קריטי אותו סיכון שמאיים על קיומו של הארגון. יש הרבה מאוד סיכונים, צריך לזהות את אלה שמהווים סיכון, והמספר שלהם הוא לא גדול, צריך לזהות אחד, שניים, שלושה, לא יותר. אין הרבה צירי סיכון קריטיים, ולכן אסור להתבלבל. רק אותם צריך בעצם לבקר בצורה מאוד מאוד צמודה על ידי ההנהלה הבחירה של הארגון. הדבר השני שצריך לעשות, השלב השני, הוא למנות אחד מהמנהלים הבחירים, אותה קבוצת ניהול סיכונים, כמנהל לכל ציר סיכון. הוא מנהל באופן צמוד את ציר הסיכון, אותו סיכון קריטי שעליו הוא מונה, והוא מלווה אותו מההתחלה ועד הסוף. מה זה הסוף? כשמסתיים המשבר, או כשהציר סיכון מוכר פתאום כציר שהוא לא סיכון קריטי, אלא סיכון משני, ואפשר לשחרר אותו אולי לדרגים נמוכים יותר. הצד השלישי הוא הצד של הבקרה המתמידה. אותה קבוצת ניהול סיכונים צריכה באופן שוטף, ברמה יומיומית, להיות במגע, בקשר, להעביר אינפורמציה ולוודא שאכן צירי הסיכון הקריטיים שמסכנים את הארגון נמצאים בבקרה המתמדת, ואם יש צורך לטפל להם, לתת את המענה לכל כשל שהוא. אז עד עתה דיברתי על שלושת הצעדים הבאים. זיהוי צירי הסיכון הקריטיים שמאיימים על הארגון, מינוי מנהל לכל ציר סיכון, ובקרה שוטפת שבעצם מנטרת את צירי הסיכון הקריטיים. הצעד הבא, הרביעי, הוא למעשה מתנהל במקביל לאחרים, אבל הוא מאוד מאוד חשוב. זה צעד שבו אנחנו מאצילים בעצם סמכויות אמיתיות לדרגי הביניים, להתמודד עם כל הכשלים האחרים שיש במערכת. אחד הדברים, כפי שאמרתי, אנשים נוטים לשנות את קבלת ההחלטות שלהם. ומה שאנחנו רואים, שמנהלים חוששים לקבל החלטות, הם מפחדים. ואז מה שקורה, אפילו אם פועל ליד מכונת ייצור יש לו בעיה, הוא מעלה את הבעיה למנהל שלו, שמעלה מעליו, מעליו, הם יודעים לקבל את ההחלטות. הם מפחדים. הם מפחדים בגלל המשבר והאווירה שיש, שאולי אם תהיה איזו תקלה או איזה כשל, שיגרום אולי איזה נזק לארגון, תופנה כלפיהם איזה עצמה מאשימה, ואז הם אולי עלולים להיפגע בפרנסתם, במקום עבודתם, במעמדם, הם מאוד חוששים. התוצאה היא שמציפים כלפי מעלה את כל התקלות ואת כל הרעש, מציפים את ההנהלה, ההנהלה מוצפת באינפורמציה, בתקלות, והיא לא מצליחה באמת להתמקד בצירי הסיכון העיקריים, בצירי הסיכון החשובים. לכן מה שחשוב כאן זה באמת לתת לדרגי הביניים, להנהלה בדרגי הביניים, את הלגיטימציה, את הסמכות לטעות. שימו לב, הסמכות לטעות. ולא צריך לפחד מטעויות שלהם, משתי סיבות. סיבה אחת, כל הטעויות האלה הם בדרך כלל בסיכונים שהם משניים. זוכרים את סיכונים העיקריים, צירי הסיכון הקריטיים, שקריטים לארגון, אנחנו מנהלים בנפרד על ידי הנהלה הבחירה. לכן, גם אם יהיו תקלות, ויהיו תקלות, וגם אם יגרם נזק לארגון, אנחנו נדע להכיל את זה. לא על זה ניפול. ולכן, לתת להם את האפשרות לטעות, שלא יפחדו לטעות. דבר שני, אם אתם תנסו לקבל את ההחלטות במקומם, מה שאתם בעצם תגלו, זה שאתם לא עושים עבודה יותר טובה מהם. הם בדרך כלל יותר קרובים, גם מבחינה מקצועית, וגם מבחינת התחושות והחוויה שלהם אל הבעיה עצמה. הם מכירים את הסביבה. אם אתם תנסו לעזור להם, אולי אתם תורידו מהם את האחריות והם ירגישו יותר טוב. אבל בסופו של דבר, אתם מציפים את עצמכם בעוד קבלת החלטות שמעמיסה על התהליך של ניהול הארגון. ולכן, באמת, להשאיר להם את האפשרות ולתת להם את הרגשה שהם יכולים לעשות טעויות. וזה בסדר, נדע להכיל את זה. מן הסתם, הם יעשו עבודה הרבה יותר טובה ויהיו קצת פחות בלחץ. הייתי רוצה בעצם לסכם ולהגיד שיש לנו עם ככה ארבעה צעדים. זיהוי צירי סיכון קריטי. הדבר השני, זה מינוי מנהל בכיר בארגון, אחד הסמנכ"לים כמנהל לכל ציר סיכון. ניטור מתמיד לזהות אם מופיעים צירי סיכון קריטיים חדשים, או יש כאלה שהיו קריטיים והם
משניים, ואפשר להעביר אותם לדרגי ביניים. והנקודה הרביעית, ואולי החשובה ביותר, כי היא מקרינה על הכל, זה לתת לדרגי הביניים את היכולת לנהל, ואת הביטחון שהם לא ישפטו על טעויות שלהם. הייתי רוצה לסיים ולהגיד שלא נדע עוד משברים, אבל כפי שאמרתי בהתחלה, משברים יש לנו כל כמה שנים, כך שקרוב לוודאי שבטווח של 3-5 שנים אחרי המשבר הזה ניתקל במשבר חדש, והיקום מאוד מאוד יצירתי להמציא לנו משברים שאף פעם לא ראינו, אז קרוב לוודאי שהמשבר הבא יהיה מאתגר ומפתיע באותה מידה כמו משבר הקורונה, אז תודה לכם על ההקשבה.